אני לא יודע לאן אני הולך. אני רק מקווה שזה הולך להיות גדול. ואני וזאת אני באוויר. יש בעיות? רגע. Ladies and gentlemen, Mesdames et Messieurs, from Israel. אני זוכר אנקדוטות כאלה, אני זוכר את אורנה ומשה, זה היה 91, אנחנו עברנו לבית חדש, בדיוק אח שלי נולד. כאן ביתי פה, אני נולדתי. כאן, היי, נונה, נכון, היה כאלה. כאן, נולדתי. טוב ורע אפשר. וזה? לא, אחורה. דינג דיגי דונג. אני חושב שכן. בטח. Yo, kisses for me, save all your kisses for me. Ah, kisses for me, זה גם טוב. זה אחלה שיר. כאילו עם השנים הפך להיות מאוד מזוהה מהאירוויזיון, אבל זה שיר. זה שיר מעולה. יש ארבעה שירים ואתה צריך לשיר את כולם ולשיר, לתת לכולם ביצוע מפוצץ. כן. איך עושים את זה כשברור שבאופן טבעי, בגלל שאתה בן אדם, יש לך אולי איזה שיר אחד שאתה מחבב יותר? בשנייה הראשונה ששרתי אותו, אני, היה לי... קודם כל היה לי דמעות בעיניים. אז הוא הפייבוריט שלך בעצם? אני לא יודע. שוב, זה מאוד מאוד טריקי, אתה עובד על קדם, אתה רוצה להביא ארבעה שירים שונים, אבל מצד שני אתה רוצה לנסוע עם צד אחד חזק שלך על התחרות. בוא נקשיב לסקיצות שיש לנו בינתיים. וואי, עכשיו זה על אמת. זה גם יפה מתבשל מלמטה המטרים האלה. פה הייתי שמח אם לא היית שובר. ושוב זה מגיע ממש בשנייה אחרי, אין בעיה, אני יכול לקרב את זה, בסדר. ואולי צריכים לתוקקים כל הזמן למטה. זה יהיה נורא יפה כשזה יהיה אמיתי. זה יהיה רחב, זה יגדל הרוחב. אני שומע את זה עכשיו, אני יותר רגוע מזה. זה עדיין לא יושב, אבל זה... זה עדיין לא יושב, אבל הכיוון, אני מבין את הכיוון עכשיו, כי אתמול פשוט לא הבנתי מה אתה רוצה בכלל, חייב לומר. תמיד יש את החלק הזה בנסיעה. איזה יפה הצפון, אנחנו צריכים לבוא לפה, כשאתה נוסע לצפון, לרעיונות ברדיו, להופעות וזה, תמיד יש את החלק שאתה אומר, וואו, איזה יופי הצפון, ואז יש את השיחה, היית מוכן לגור פה? איזה כיף שבאנו. לא זה, ואז כשמגיעים לתל אביב, אומרים, יואו, איזה מזל שחזרנו לתל אביב, ולא נשאר בסוף משם שם. שבות אל חלוני, והזיכרון איתי. אין כמו הצפון. אין כמו הצפון, איזה יפה פה. תגיד, עכשיו הכל רץ וקורה טוב וזה, אבל רק לא מזמן היה כל הקטע הזה עם החברת הקליטים, מה היה שם בדיוק? אמנות ועסקים זה דבר שחייב ללכת ביחד, אבל לא הולך ביחד. ואני שחתמתי לחוזה שם, חתמנו חוזה של אלבום אחד. והייתה לי את האופציה לעזוב. היום שהתנפץ עליי עשה אותי קשה מדי. בגלל שזה חברת תקליטים מאוד גדולה,
ובגלל שהכל נורא נורא ציבורי, אז הפך להיות פתאום משפט ציבורי שיכול להסתיים תוך שנייה. בעצם, לאורך כל ההתפלפלות המשפטית הזאת וזה, אתה היית בסוג של צו מניעה, לא יכולת לעשות כלום? אני הייתי בצו מניעה. את כמו את שפצעת בי. לא יכולת להקליט? הייתי כמעט שנה, לא יכולתי להקליט שירים חדשים. יכולתי להופיע, שזה למזלי. עם חומרים חדשים או שגם לא? רק עם החומרים הקיימים. זאת אומרת, זה די גזר דין מוות לאומן. שהוא מאושר שיש לו אותך, לא מכאיב לך. אני מרגיש שאלוהים נותן לי כל הזמן זריקות פרופורציה. לא בגלל שאני מאבד את הצפון, אלא בגלל שזה מקצוע שצריך להתעורר בו כל פעם מחדש. אפילו אם אתה בן אדם שהוא מאוד מאוד על הקרקע. ונתן לי גם זמן לחיים האישיים שלי, פתאום עשיתי טיול כזה לדרום אמריקה, זה משהו שאני לא הייתי עושה עד גיל 30 ומשהו, אני די בטוח. לא משנה שעל המטוס, כשעליתי הייתי כאילו בבדיקאון. יש לך שירים שנולדו שם לא, במהלך השנה הזאת? לא. כלום. אבל. אבל? יום אחרי שזה נגמר התחיל. יום אחרי שנגמר חזרה המוזה. איך אתה מדמיין את הרגע שלך שם, על הבמה, האור נדלק, אומרים את השם שלך? זה אני, וזו את. יש איזה משהו רגע לפני שאתה עולה לבמה שאתה אומר לעצמך? אני שווה. לא. אני יכול. אני הולך לקרוא את הקהל. כאלה? לא, אני שווה. לא יודע. ביום שאני אגיד לעצמי, אני שווה ואני יכול, זה היום שאני מבקש לך עמוס בתור חבר, תעיף אותי הביתה. איך אתה עם ספורט אתגרי? תגיד לי. חברים מאוד מאוד טובים, אני והספורט האלה. באמת? מה למשל? בנג'י. איפה? מאיזה מנוף ביוון. מה אתה אומר? אני זוכר כשהייתי למעלה, שאלתי את המדריך, כמה אנשים מתו פה, כאילו בצחוק. כן. זה אמר לי, only four. אנחנו הולכים לקפוץ משם, כאילו? וואו. והצלחה. לרצות לעשות דייה או צניחה או לעוף כמו ציפור, זה לא מהמקום של הגעת בשמיים. זה מקום של פרספקטיבה. זה להסתכל על הדברים בצורה אחרת. יפה. גם האירוויזיון זה סוג של ספורט אתגרי, לא? סוג של, זה רק ספורט. זה רק ספורט. יש כאן אתגר. אני אשתדל לא להשאיר את זה. יש פה אתגר. אני מקווה שהאירוויזיון יהיה פחות צניחה, יותר המראה. טוב, אתם אומרים מפה. אני אומרים מפה, אבל אני גם חוזר למקום הזה. נכון. אז אם נדמה את זה, אני מקווה שנמריא, ניגע בשמיים, ובסוף גם נחזור הביתה בשלום. מהמם. אל תחדלי, אל תעלמי לפתע. אתה לא עולה? אני לא עולה. אתה כזה פחדן. אני לגמרי פחדן. נו, אתה צוחק. אבל סליחה, אתה הולך להפתיע אותי בשמיים? לא, לא, לגמרי. אתה לא עולה? ברור שלא. אתה הזמר, אני המפיק המוזיקלי, אני מלווה אותך עד הרגע שבו אתה מגיע לבמה, ואז אתה עולה לבמה. אני מביט בך, לומד אותך, רואה שהכל בסדר, ואני מסיק איתך מסקנות אחר כך שאתה נוחת. טוב, הקלטנו. זה בדיוק התפקיד שלי. הקלטנו כבר את השירה, אם קורה פה משהו, אתה תלביש על זה מוזיקה ותעשה עם זה מה שאתה רוצה. בסדר גמור, טוב. אוקיי, איפה הקסדה שלי? תודה. I believe I can fly. אנחנו מנסים להתקדם קדימה, אם אתה יכול לרוץ, מצוין. לא להיבהל מהשאגה שאני אתן. רוץ קדימה! אוקיי. רוץ, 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 צעדים גדולים. קדימה, לא מוכן. תמשיך לרוץ קדימה. אני באוויר. יש בעיות? לא. מחכים למשאב הנכון. יאללה, איזה כיף זה נראה. אופה! אופה! וואי, וואי, וואי. נו, איך? וואי. זה כיף? איזה גדול.
אמרת, אני מרגיש כאילו את הייתי כאן, מאחוריי. וואו! מפחיל? לא. יואו, איזה כיף. נו, אמרס, ככה מצנח לפה.